דמשק קרה בשבוע האחרון, דווקא ביום ההילולה של אדמו"ר מלובביץ'. התהפכה ממשלה, ולא לטובה. כמה שדיברתי עם סמוטריץ, אמרתי לו, אתה נושא, אתה טוב ככה? לא, אנחנו נכנסים שלוש, יש בה ערבים. אם תיכנס אתה או חברך, לא צריכים את הערבים. לא רוצה להבין, לא רוצה להבין. זה גם מתרפא במלאכתו, החול בעל משחית. אבל הגיע הזמן, כל אחד ואחד ישלם על פי מה עשה ועל פי מה חשבנו. מי שעשה לשם שמיים, הגיע לו שכר. מי שעשה לשם שמיים כביכול, הוא מתכוון לרעה, מגיע לו עונש. אין מנוס מזה, אין מנוס. במיוחד שכל המפלגה של בנט הייתה מפד"ל במקום. דתית לאומית. דתית אין כאן. רק לאומית. רק להיות ראש ממשלה. זה לא בדיוק. אז אמר לי, גם כאילו חבר הכנסת מוות לא ירע רע, כי הייתה עמדי. וגי הבית זה בנט. והגימל זה גדעון. גדעון סער. והיהוד יאיר, יאיר לפיד. והאלף אביגדור, ליברמן. גם כי הלך ביסר מוות לא הרערע, כי אתה עמדי. אתה מותח בשם, השם יותח לנו, שלא יכניסו רפורמים, לגייר אותם, בגיור של שטות. שיעשו לנו את זה. עשו מה שירשו. ואם זה לא אומר, יעשו מה שיעשו, יבוא משיח ויעביר אותם. פעם אחת, היו אומרים, שערפאת קלינטון ויהוד ברק. שלושתם עומדים לסכם, להחזיר קטע מארץ ישראל, ממצרים להחזיר אותו לערבים. אז אמרו, עכשיו יעשה הרב כדור, יעשה מה שירשה. אז זה לא כלום. שלושה גדולי עולם החליטו לעשות את זה. מה הוא יכול לעשות? ואז עלה בפסוק, בקע ים ויעבירים. הבית ברח, הקוף קלינטון, והעין ערפאת. ים, רשיתי בו, תבוא משיח ויעבירים. חוצה, כולם החוצה. ככה יהיה בכל פעם. כל פעם שרצמו להכחיד חס וחלילה זרע ישראל. עד עכשיו הרפורמים לבד. לא, קנו לבא הרפורמים כנסו, נתן להם גירות, נתן להם הכל, נתן להם הכל. ואם יודע בעצמה שלא בא לך תחילה, רק על מה תקלחין. זה עמלך, על מנת לקרחן, אלה לא יעלה בידו. תפלל על כך, שברך יעזור. יש פסוק בירמיה, י"ג כ"א, ואת שמת אותם עלייך אלופים לראש. מה זה שמת אותם עלייך אלופים לראש? הבג"ץ הזה, הוא לא היה מפריע. יש את התחומים שלו, תמיד הדברים שלו בשלילה. מדוע לא יעשו כך וכך וכך וכך? מדוע לא יאשרו כך וכך? זה נוסע של בג"ץ. לא ישר, תעשו ככה. עכשיו בזמן האחרון בג"ץ מתערב בחוקי התורה, כל דיין שלא מוצא חן בעיני בג"ץ, חוסה, חוסה, חוסה. בסוף אמר, זה התחיל מאיתנו. ואת שמת אותם עלייך אלופים לראש. את הרכבת עינינו של ראשנו. התורה לא עושה כלום, רק עד שהבג"ץ הכריע. וזה הכריע, פעם הכריע לטוב, ופעמים הכריע לרע. למה אתם עושים ככה? אין הסבר. למה אתם עושים שרק שופט אחד דתי מתוך 13 שופטים? כולם חילוניים. יש דתיים רק אחד ל-13, יש יותר מזה. אבל הם כל קרסונה, כל מעשיהם. הגיע זמנם. כל אחד ואחד הגיע זמנו, ונראה אם יכול לעמוד ביום שיפקוד השם בחרבו חזקה וקשה על כל הרמאים האלה. אין דבר כזה. עם בלי תורה, אין לי נועם, אין לי כלום.